דמיינו שאתם ברגע חלש בחיים שלכם, שאתם זקוקים לעזרה. האם הייתם רוצים להיחשף בפומבי? בישראל מאות מבקשי סיוע פוקדים את מרכזי חלוקת המזון ובתי התמחוי מדי יום. אבל האם אנחנו עושים מספיק על מנת לשמור על כבודם ופרטיותם? כשאדם מגיע לבעיית רווחה והוא צריך עזרה, הוא נמצא קודם כל במצוקה ובמצב של בושה. בעקבות מאמצי ידיד, נמצא המדינה קוד אתי שיוכל מהשנה הבאה לארגוני סיוע, במטרה לצמצם את הפגיעה בכבוד הנזקקים. הפגיעה הבסיסית היא שאנשים עדיין צריכים לעמוד בתור כדי לקבל חבילת מזון, במקום שהחבילה תגיע לביתם במידת הצורך, או שהם יקבלו כרטיס שהם יוכלו לקנות איתו בסופר את מה שהם רוצים, עם מגבלות כאלה ואחרות. הדבר השני זה שמבקשים מהאנשים להצטלם לעיתונים או לתחנות רדיו או לטלוויזיה, להתראיין ולספר כמה עוזרים להם. מישהו שאל אותם אם הם מאוד רוצים, מישהו שאל אם הם מוכנים. אתה ביקשת מישהו מהאנשים האלה לצלם אותם? לא, זה שקר. למה גם לי אמרו את זה, וצילמו אותי ושמו אותי בעיתון. אל תגידו לי שאתם מטשטשים. ארגוני סיוע רבים, הזקוקים לתרומות הציבור על מנת להתקיים, משתמשים בסיפוריהם האישיים של הנזקקים עבור קמפיינים לגיוס כספים, באופן שלעיתים פוגע בפרטיות שלהם. אתה לא חייב להראות את הפרצוף של האנשים, אתה לא חייב לשמוע מהם כמה שהם מסכנים. אם אתה עמותה מוכרת, אתה עמותה טובה, ואנשים סומכים עליך ומכירים את השם שלך, הם יתרמו לך. גם העמותות שמנצלות תמונות של אנשים רעבים כדי לגייס כסף, לא עושים את זה בשביל עצמם. הן עושות את זה כדי שיהיה להם יותר כסף להכיל רעבים. לדאוג לעניים. לבוא ולהגיד, זה לא בסדר? בהחלט, זה לא בסדר שמנצלים עוני של אנשים. אבל המנצלת הגדולה ביותר זה המדינה שלא דואגת שיהיה פחות אנשים עניים. שלא דואגת שלעמותות המזון יהיה מספיק כסף לחלק מזון. פגיעה נוספת בפרטיות הנזקקים היא העמידה הפומבית בתורים ארוכים במרכזים לחלוקת מזון. אבל מה האלטרנטיבה לכך? תראה, היום אנחנו רואים בכיף מצלמים את החיילים שאורזים חבילות מזון. אז שהחיילים ייסעו לבתים עם רכב צבאי או ברכב אחר, ויחלקו לאנשים, יביאו לאנשים חבילות הביתה. זה קורה גם היום, אבל בכמויות הרבה יותר קטנות ממה שזה צריך להיות. אפשרות נוספת היא להעניק לזכאים כרטיסי מזון. איתם יוכלו לרכוש מזון בסופרמרקטים כמו כל אדם אחר. לאחרונה הקצתה המדינה 60 מיליון שקלים לטובת מיזם חלוקת כרטיסים ל-10,800 משפחות, ובחלק מארגוני הסיוע פיתחו כבר מודלים משלהם. כעיקרון זה כרטיס על סך 250 ש"ח, שמטרתו להבטיח ביטחון תזונתי. מחזיק בכרטיס יכול לגשת לסופרמרקט ככל אדם, ולהושיט את הכרטיס לקופאי, וכל אחד שנמצא בצד יכול לחשוב שזה כרטיס אשראי רגיל. השלב הבא, רק כרטיסי מזון. עוד פעם, זה אומר במידה רבה חיסול עמותות שמחלקות מזון, למעט כאלה שמחזקות פירות וירקות טריים שאין דרך אחרת לעשות את זה, או מזון מבושל לאנשים קשישים ואחרים שלא יכולים לבשל לעצמם. הקוד האתי שימצא המדינה יציב לארגונים עקרונות ליבה בהתנהלותם מול הנזקקים. לדוגמה, שמירה על כבוד האדם, הגנה על פרטיות ואיסור על אפליה. אבל לא כולם מסכימים על כך שהמדינה צריכה להגביר את הפיקוח על ארגוני הסיוע. נראה לי פסול שאנשים היחידים שמתנדבים ומנסים לגייס כספים כדי לעזור לעניים, דווקא להם תהיה רגולציה. הכנסת מוצפת באנשים חשודים בעבירות אתיות, והם יטילו רגולציה על העמותות שמורכבות ברובם ממתנדבים. בעצם כל עמותה שתבקש לקבל כספי תמיכות ממשרד הרווחה לנושא ביטחון תזונתי, תהיה חייבת לעמוד בקריטריונים. מדינת ישראל יכולה לדאוג שיהיה פחות עניים פה. הם לא מטפלים בעניים כמו שצריך לטפל בעניים, ויש יותר ויותר עניים במדינת ישראל, 2.5 מיליון עניים, שמתוכם למעלה ממיליון ילדים, אבל הכנסת תבדוק שהעמותות עובדות באופן אתי. אני חושב שהקוד האתי יחלחל פנימה, אני חושב שכבודם של האנשים יתחיל להישמר יותר, בצורה יותר טובה, כמובן אם תהיה אכיפה כמו שצריך על הנושא הזה.